אז בוא נדבר על אינפלציה. קודם כל, בכלל, מה זה אינפלציה? כן, בוא הרבה פעמים שומעים את המושג הזה, אינפלציה, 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 אבל לא יודעים מה זה אינפלציה. נכון. אינפלציה זה בעצם שחיקה של ערך הכסף. נביא דוגמה. אם לפני תקופה היינו יכולים לקנות מוצר ב-100 שקלים, והיום אותו מוצר עולה 120 שקלים, אז בעצם היה פה אינפלציה שגרמה למוצר עצמו, בהנחה שזה לא מישהו החליט להעלות על דעת עצמו את המחיר ולשנות את התמחור, בהנחה שזה רק האינפלציה, אז מחיר המוצר עלה, התייקר, וכדי להשיג את אותו מוצר צריך לשלם יותר. המשמעות היא שערך הכסף נשחק. זו אינפלציה. אז מה המשמעות של אינפלציה? או איך מודדים אינפלציה? אולי בוא נתחיל מזה. בעצם בעולם, וניקח גם בישראל, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שהוא גוף מטעם המדינה, בודד מהי האינפלציה, מה השינוי בין המחירים של אותם מוצרים ושירותים שרכשנו החודש, לעומת המוצרים ושירותים שרכשנו בחודש הקודם. יש לכל דבר, יש משקל, כי לא זה עם דיור ורכב לעומת קניית ספרי לימוד, אוקיי? אז יש לכל דבר משקל, ואחת לתקופה, אחת לכמה שנים, לפעמים משנים את המשקלות, מכניסים מוצרים ושירותים שונים, ומוצאים מוצרים ושירותים שונים, ונכון להיום, בשנה האחרונה, האינפלציה עלתה ב-4.4%. מספר מטורף, אנחנו מדברים על זה שעד לא מזמן, האינפלציה הייתה בקושי אחוז, או אפילו פחות, ופתאום בבת אחת קפצנו למעל 4%, ויש שסבורים שזה אפילו יעלה יותר. בארצות הברית זה אפילו כפול, והמשמעות של זה שאנחנו מתחילים לראות שינויים במחירים של המוצרים והשירותים. אז בוא נדבר רגע איך זה משפיע על עסק.